בוקר טוב ותודה שחזרתם אלינו לתוכנית הבוקר קפה וקורסון. והבוקר נספר לכם סיפור שיזעזע גם אתכם בבית, גם אתכם באולפן וגם אותי שכבר הזדעזעתי. רומי שיצא מביתו בשעות הבוקר המוקדמות בסך הכל רצה לאכול סושי. נכנס לסושייה הקרובה לביתו ושם ציפה לו מקרה גזענות לא קל. רומי שביקש במקום צ'ופסטיקס מזלג, אך לא היה להם. שם הוא נתקף בפרץ אלימות שלא משווה לשתי פנים. נמצא איתנו באולפן רומי, ספר לנו מה קרה לך שם. הוא הרביץ לי שאני הייתי כמו אמא בשבילו. תודה רבה לרומי, אנחנו נחזור אליכם אחרי מקבץ פרסומות קצר.